אורי סמואלוב, בן בכור לשרה וניסים, אח לינון. אלם יפה תואר, נבון ובעל עולם פנימי עשיר. נולד ב-17 באוגוסט 1977 בירושלים וגדל במבשרת ציון, בה התחנך בבית הספר היסודי וחטיבת הביניים. לאחר שהייה של שנתיים בארצות הברית, המשיך וסיים את לימודיו בבית הספר על שם רנה קסם. למרות בעיות רפואיות שפקדו אותו בילדותו, התעקש אורי לשרת ביחידה קרבית, התנדב והתקבל לצנחנים. בסיום המסלול עבר לשרת ביחידת מודיעין שדה קרבית, בה סיים את ההכשרה כחייל מצטיין. יחידה קטנה, כולם מכירים את כולם, עבודה בצוותים קטנים, יחס אישי, עבודה מעניינת, אימון ביחידה שנמשך 4 חודשים, מאוד מגוון, מאוד כל שבוע עושים משהו אחר, חיר, ניווטים, קשר. בדרכו הביתה ממסיבת סיום ההכשרה נפצע קשה בתאונת דרכים, פציעה שריתקה אותו לביתו למשך 11 חודשים. חרף הקשיים שהרימו עליו הרופאים, ניהל אורי מאבק עיקש במטרה לחזור ליחידתו. כדי להוכיח לרופאים כי אכן יש ביכולתו לחזור לפעילות קרבית מלאה, הוא נסע לאלפים בשוויץ, חי באוהל סיירים, ובמשך חודש ימים טיפס לבדו במסלולים הרריים קשים עם מסע כבד על הגב. עם חזרתו זכה אורי במאבק שניהל, ואף הוצב על פי דרישתו בצוות מוביל, המבצע את הפעילויות היותר קרביות ביחידה. במסגרת פעילות מבצעית בסמוך למוצב סוג'ות בלבנון, עלה אורי על מטען ונהרג ב-19 באוגוסט 1998, 3 חודשים לפני שחרורו. אורי נפל יומיים לאחר שמלאו לו 21 שנים, ולא זכה לחגוג את יום הולדתו עם משפחתו, עם אנה שהייתה חברתו למעלה מ3 שנים, ועם חבריו. אורי ידע לאהוב, לתת, להתחלק ולצחוק עד אין סוף, ועם זאת לגלות תבונה ורצינות אין קץ. כאילו נשא ניסיון חיים שלמים. היה בעל תעוזה, תושייה ודרך מחשבה מקורית שלא ידע קיפאון וקיבעון מה הם. אהב מאוד טבע ומרחבים, והיה סקרן ובעל תחומי עניין מגוונים. אורי, כשמו כן הוא, אור גדול ונפלא שהשתקף במעשיו ופועלו והאיר את דמותו, את פניו היפות ואת חיי כולנו לתמיד.